בעוונותינו יש, גרמנו להסתה מול הציבור החרדי בכלל. התחיל בבני ברק בגלל שהם היה כאלה כמה שלא נזהרו מספיק, גרמו לריבוי נפגעים בדברי הדבקה. אנחנו צריכים להתבונן קצת על הנושא הזה. אז כן, לנו סיפור הפוך. והמגפה השחורה שהייתה באירופה, האשימו את היהודים. למה? היהודים נזהרו יותר מהגויים, היה שם פחות נזקים. ערכתם ידיים, גם בעצם הדבר ששמעו בטח על כללי הבריאות יותר מאחרים, כי זה מצווה גדולה ושמרתם מאוד להפשתכם, נזהרו יותר, האשימו אותם. פה, שם האשימו אותם על זה שפחות נדבקו, כאילו הם אשמים. עכשיו שיש הדבקה קצת יחסית יותר גדולה בבני ברק הייתה בגלל הצפיפות, אשימים אותנו בגלל הדבקה. זאת אומרת, זה מזכיר לנו מה שאומר מנחם זנבר. מנחם זנבר מסביר, כתוב, כשעשיו נשק ליעקב, אז כתוב ברש"י שם, מביא אמר שמעון בר יוחאי, הלכה היא בידה שעשיו שונא ליעקב. מה זה הלכה? רק כמו שהלכה, אתה צריך לקיים אותה בלי טעם, ככה גם כן שנאת ישראל בלי טעם. פעם שונאים אותנו בגלל שאנחנו עשירים, פעם שאנחנו נענים, פעם שאנחנו אוכלים, פעם שאנחנו בריאים. אין שום סיבה הגיונית לשנאה הזאת, אבל בכל זאת בואו ננסה להבין מה הסיבה של השנאה, ואז אולי גם נבין מה שדברי חז"ל. חז"ל אומרים לנו, גדולה שנאה ששונא עם הארץ את התלמיד חכם יותר מאשר הגוי שונא את ישראל. בואו נבדוק את הסיבות לשנאה שהגוי שונא אותנו, ונוכל להשליך גם סיבות מה שקורה היום. אמנם אנחנו ודאי צריכים לעשות כמה שאפשר פחות. אחד מהסיבות זה אולי, אני חושב שמה שלא כל כך הוזכר, אמנם ראיתי באמת אצל אבא סוהר בספר שלו, הוא כן נגע בנקודה הזאת במידת מה, הם מצפים מאיתנו למשהו, ואנחנו לא נותנים להם את מה שהם מצפים מאיתנו, לכן נוצר שנאה. זה הסבר שאני תמיד למדתי, למה הגויים שונאים אותנו, בגלל שאנחנו היינו צריכים ללמד אותם יותר. הבאתי תמיד ראייה. מאיפה הייתה הראייה שלי? ככל שיכולנו להשפיע פחות, אז שם גם האנטישמיות הייתה פחות. על הנוצרים יכולנו להשפיע הכי הרבה, שם היה לנו הכי הרבה צרות. לאסלאמים, היינו יכולים גם להשפיע אבל פחות, אז שם היה סבלנו פחות. אצל הבדלים הכי פחות יכולנו להשפיע, שם סבלנו הכי פחות, סבלנו בכולם. אבל לפי הדרגות של הסבל, יכולנו לראות איפה שיכולנו להשפיע יותר, שם סבלנו יותר. לכן אני חושב שכאן, זו הסיבה המרכזית אולי, להזכיר לנו שאנחנו מחכים איתנו. גם אחינו החילונים מצפים שאנחנו נהיה סמל ודוגמה להם. אם אנחנו לא סמל ודוגמה להם, אז הנשמה שלהם גורמת להם תסכול כלפינו. אנחנו כאילו משמשים להם דוגמה רעה, במקום שנשמש דוגמה טובה. הרי תמיד אני יודע, הם אומרים, אתם הדתיים, אתם צריכים לחייבים אותנו. אחרי שגם הייתי פעם אחת בנתניה, אז חלילה שם היה חילול שבת, אנחנו עברנו שם וחילול שבת למעננו, אמרו, אתם הדתיים הרי לא יכולים להדליק חשמל. כאילו זה שהמצוות רק שייכות לנו ולא להם. הם לא קיבלו על עצמם להיות דתיים, אז הם מותר להם. רחמנא ליצלן. אז אנחנו סמל ודוגמה להם. אם אנחנו לא משמשים בסמל ודוגמה, אז נגרם שנאה. זה הסבר אחד. אנחנו נעשה קצת הסברים אחרים, יותר נפוצים. כולם אמת, אבל אני ניגש להסברים אחרים שיותר נפוצים. שנאת הזר. המילה אח זר. הרב אומר שזה כולל את ההסבר של אח זר. לאדם שאני מכיר אותו, של חבר שלי, אני קשה להתאחזר אליו, כמו שאני יכול להתאחזר לאדם זר, אלא שאני לא מכיר אותו כלל בכלל. הזרות, יהודי שומר תורה ומצוות הוא זר להם, אומרים אותו בצבע שחור, הם לובשים צבעוני והוא תמיד לובש בגדים שחורים, זה מסמל להם שחרות, כאילו שחור להם בעיניים, זה זרות, סיבה אחת זה זרות. אבל אני רוצה להתייחס יותר למה שהרמב״ם אומר. הרמב״ם אומר, עיקר השנאה זה בא מקנאה. וזה גם מסביר את העניין הזה של שרו של עשיו, שבא להיאבק נגד יעקב. אז יש שתי גרסאות בחז"ל. גרסה אחת אומרת, כאחי ליסטין נדמה לו, כראש הרוצחים הגזלנים, אחד המפקיר תמיד חכם נדמה לו.
הרמב"ם אומר שהם מנסים את ה... נגד ה... להרוס לנו את היהדות בגלל שמקנים בנו, בגלל שהקדוש ברוך הוא בחר לנו כעם נבחר. אני זוכר כשדגול עשה את האמברגו נגד, במלחמת ששת הימים, אני שונא את היהודים שהם חושבים שהם אתה בחרתנו. העם המדביר שכיוון שזכינו מאותן תורה למצוות, ככה כנראה זה עולמת פשט בגמרא, שהגמרא אומרת למה נקרא שנאה, שירדה שנאה לאומות העולם. הכוונה שהגויים שונאים אותנו בגלל שקיבלנו את התורה, מקנאים בנו. אף על פי שהם לא רצו לקבל את התורה, אבל עצם הדבר שקיבלנו, אני זוכר כמה פעמים היו עובדות אצל בעלי תשובה, חבורה של חילונים, שאחד מהם חזר בתשובה, הכואב להם. מה הם עושים? עושים להם כל מחיר להחזיר אותו למצבם. למה? כי זה תופך על פניהם וזה גורם להם קינה בו, שהוא כן חזר בתשובה, והם נשארו עדיין איפה שהם נמצאים, שקועים באבלי העולם הזה שלהם. אז זאת אומרת, יש כאן, כמו שהרמב"ם מסביר, שהסיבות שהקימו את ביקורת המקרא או את המיסיון, שמשקיע הרבה יותר מאמצים לנסר יהודים מאשר כל אחד אחר, בגלל שזה רוצים לסלק את המעלה שלנו. כמו שהיהודי החרדי מנסה מכה על קודקודו של החילוני, שאומר לו, למה אתה מתנהג ככה? זו עובדה שהם, כל מה שיש בהם חסרון, את החסרונות שלהם הם לא רוצים בכלל לראות. למשל, הסגר, בני ברק, הם טוענים שלא כולם שמרו את הסגר, את הכללים של הרחקה, ולכן זה נגרם. מה שקורה, שאותם אנשים שמדברים נגד זה, הם בעצמם מפירים את הסגר. אז שאנשים של ישראל ביתנו, גם ליברמן, נתפס כשהוא הולך לספר נגד כללי הסגר. יושב ראש הכספים הזמני, פורר, גם כן מזלזל בעניין הזה של ההוראות. והם באים בטענות על החרדים. למה? הם רוצים להצדיק את עצמם. זאת אומרת, הקנאה שאנחנו שונים מהם וטובים מהם, נגיד אחרת, כשאנחנו סוטים מה... אפילו בשגרגי או אפילו באונס, שמחה גדולה להם. נתפס יהודי גנב דתי. למה זה להשקיט את המצפון שלהם? זאת אומרת, יש כאן, זה לא סתם קינה, שנאה של קינה, אלא זה גם מכה על הראש שלהם, חובט להם ואומר להם, למה אתם נשארתם ככה? לכן, כשאחד חוזר בתשובה, זה מאוד כואב, זה מפריע להם מאוד. אלה הן הסיבות העיקריות של השנאה. לכן, עצם הדבר שמשמיצים אותנו כל כך, עד הבא, זה צריך לתת לנו לא רק בגלל שאנחנו צריכים להיות בטוחים במה שאנחנו עושים, אלא עד הבא, זה מראה כמה זכינו. עצם הדבר שמקנים בנו ונחמים בנו, זה מלמד אותנו עד כמה אנחנו חשובים, עד כמה הקדוש ברוך הוא נתן לנו מתנה כל כך גדולה שאנחנו מה שאנחנו.